22 ימים. עצוב לי וקשה לי כל כך לדמיין אותו שם, סגור ובחוסר אונים. אבא שלי ראוי להיות חופשי בארצו. הוא ראוי להחליט על גופו. הוא ראוי לחיות. הוא ראוי לחיות בסביבה שלו, מוקף במשפחה וחברים ובמי שהוא בוחר. אני מבקשת, אני דורשת, מתחננת. בבקשה, תחזירו את אבא שלי היום. בבקשה, החזירו את כל החטופים והחטופות הראויים בדיוק כמו אבא שלי לחיות. אין לנו זמן לבזבז. כל יום הוא כמו נצח, עם אפשרות להעמיק עוד את הפצע שכבר כל כך עמוק. אני והמשפחה שלי מלאים בהודיה על כל התמיכה והעזרה בימים טרופים אלה. כל חיבוק, כל תפילה, כל כוונה טובה, כל מחשבה מחזקת, כל נוכחות בעצרת או בהפגנה, כל אלה מחזקים אותנו ונותנים לנו כוחות להמשיך. אני שולחת מפה ברכה גדולה ואור גדול לאבא שלי ולכל החטופים והחטופות שנמצאים במקום הכי חשוך והכי נמוך. מי שמתאים לו יכול להסתכל לאבא שלי בעיניים בתמונה ולשלוח לו אור, חיבוק, חיזוק או תפילה. הוא ממש זקוק לזה עכשיו. תודה רבה שבאת. באנרגיה שלו, במי שהוא. וזה קשה מאוד לחשוב שעברו 63 ימים והוא עדיין לא פה. אני נורא מודה לכל מי שהגיע היום כדי להיות איתנו המשפחות, ומה שאני מבקשת זה שאתם תמשיכו לעזור לנו ותמשיכו לצעוק את הצעקה שלנו, אבל לא מתוך כעס, אלא מתוך כוח, מתוך חוסן, מתוך רצון ואהבה גדולה שלכם להחזיר אותם הביתה. וכמו שנאמר פה מקודם, תחשבו עליהם, תראו אותם חוזרים, תראו אותם שווים, וזה הכוח שאנחנו נוכל לקבל מכם והכוח שלכם לתת. לדאוג כל יום, כל דקה, כל רגע שהם לא ירדו מסדר היום, ושיהיו כולם בלבכם כמו שהם בליבנו. ואני מאוד מקווה שהחג הזה יביא לשחרורם. זה חג של ניסים, ובדיוק היום חשבתי על זה. הלונצ'וק שלנו נחטף, יותר נכון הוא שלח לנו הודעה, אנחנו קיבלנו אותה, ההודעה האחרונה שקיבלנו ממנו, ב7 לאוקטובר, בשעה 8:08. איך זה מייצג את חג החנוכה, עם 8 הנרות, 8 ימים. אני מאוד מקווה שיש לזה איזשהו קשר של נס, ושזה יביא אותו ואת שאר החטופים הביתה. אז תודה לכם. אוויר הרים צלול לקיים וריח אורני
ירושלים של זהב ושל נחושת